שפטי ושופטים תיתן לך בכל שעריך, ושפטו את העם משפט צדק. כותב החידה הקדוש ונחל כתומים בשם רב חיים ויטל, כך כותב גם שפטי כהן והשלה הקדוש, שיש לאדם כמה וכמה שערים. האוזניים הם שערים, העיניים הם שערים, הפה הוא שער. ואדם צריך לתת שוטרים ושופטים. בכל השערים שלו תיתן לך בכל שעריך. ולקבוע מה הוא צריך לדבר, מה אסור לו לדבר. מה מותר לו לראות, מה מותר לו לשמוע. רבי ישראל מסלנט היה אומר שלמעשה כל אדם הוא דיין ומחיד בכל צד וצד מה מותר לעשות ומה אסור לעשות. וכמו שהוא צריך לתת שוטרים ושופטים בכל שערי הערים של עם ישראל, כך הוא צריך לתת שוטרים ושופטים בכל השערים שלו. למעשה החיות של האדם היא כפולה, גם על עצמו, בכל דבר שהוא עושה, וגם על כלל ישראל בכל דבר שהוא עושה. כך אומרת הברייתא במסכת קידושין דף עמוד ב', לעולם יראה אדם עצמו כאילו חציו זכאי וחציו חייב. עשה מצווה אחת אשריו שהכריע את עצמו לקו זכות, עבר עבירה אחת אוי לו שהכריע את עצמו לקו חובה. ממשיכה הברייתא, לפי שהעולם נידון אחר הוא בו והיחיד נידון אחר הוא בו, עשה מצווה אחת אשריו שהכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לקו זכות, עבר עבירה אחת אוי לו שהכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לקו חובה. הדברים האלו נכונים תמיד, לעולם יראה אדם עצמו כאילו חציו חיה ורצו זכה. על אחת כמה וכמה שהם נכונים בחודש אלול, בעשרת ימי תשובה, לקראת ימי הדין. את הברייתא הזאת מביא הרמב״ם בהלכות תשובה בענייני ימי הדין. הוא אומר שהאדם נידון אחר הוא בו, ועולם נידון אחר הוא בו. ולפיכך, צריך כל אדם שיראה את עצמו כל השנה כולה, כאילו חציו זכאי וחציו חייב, וכן את כל עולם כולו חציו חייב וחציו זכאי. חתך את אחד אחרי הכריע את עצמו ואת כל עולם כולו לקו חובה, וגרם לו השחתה. עשה מצוות אחת אחרי הכריע את עצמו ואת כל עולם כולו לקו זכות, וגרם לו ולהם תשועה והצלה. שנאמר וצדיק יסוד עולם, זה מי שצידק את עצמו, והידי כך הפך גם ליסוד העולם, הכריע את עצמו ואת כל עולם כולו לקו זכות. מפני עניין זה, כותב הרמב״ם, נהגו כל בית ישראל להרבות בצדקה ובמעשים טובים ולעסוק במצוות מראש השנה ועד יום הכיפורים יותר מכל השנה כולה, כדי להכריע את הכף לזכות. זו חובה שחזל יצילו עלינו. לעולם יראה אדם עצמו ואת כל עולם כולו כאילו רוצה זכאי ורצו חייו. והאמת היא שהחובה הזאת מאוד מאוד לא מובנת. איך אפשר לומר לכל העולם כולו, למשה רבינו ולרובם בנבט, לראות את עצמם כאילו חציים זכאים וחציים חייבים? ממה נשך? אם ירובם בנבט הוא חציו זכאי וחציו חייב, למשה רבינו כולו זכאי. אם משה רבינו חציו זכאי וחציו חייב, ירובם בנבט כולו חייב. איך אפשר לומר שכל אדם ואדם יראה את עצמו כאילו חציו חייב וחציו זכאי?
השאלה הזאת מתעצמת כשהיא מגיעה אלינו. ואנחנו אומרים בפירוש בסליחות, כדי למוקר השם דבקנו את דתך. אומרים אבינו מכנו, חננו ועננו, כי אין בנו מעשים. עשה עמנו צדקה וחסד והושיענו. אנחנו בפירוש לא רואים את עצמנו כאילו חצינו זכאים וחצינו חייבים. ואם לגבי עצמנו, ככל את הכל, אנחנו קיימים מצוות, נזהרים מעבירות, איך נאמר את זה לגבי כל העולם כולו? אנחנו יודעים מה המצב של כל העולם כולו. אם אנחנו חצינו חייבים וחצינו זכאים, ככל את הכל יש לנו ריקנים שבישראל מלאים מצוות כרימון, אפשר לומר שכל העולם כולו חצי זכאי וחצי חייב? כמה עבירות נעברות בכל העולם כולו, וכמה מצוות נעשות בו? אבל אם חז"ל מטילים עלינו את החובה הזאת, כנראה שככה זה. איך אפשר להבין? מסופר שרבי דוד מלדוב הגיע אל הרבי רבי מלך מליזנסק אחרי שהוא עשה 13 פעמים סיום על השס ועבר פעמיים את תשובת הקנה. הוא מגיע אל הרבי רבי מלך מליזנסק, רוצה לקבל שלום, והרבי שואל אותו מאיפה הוא, אומר מלילו. מי היהודי הכי גרוע שבעירך? הוא אומר, יש ספר חילוני, אוכל טריפות, מחלל שבת, אוכל חמץ בפסח, מספר בשבת, על כל שתי שערות חייבים סקילה. הרבי שומע ולא נותן לו שלום. הוא נפלט מיתו. עושה עצמו חשבון נפש, מה הרבי רוצה ממנו? ואז הוא הביא. נכנס שוב לסוף התור, עמד בתור, הגיע התור שלו, הרבי שואל אותו, נו, מי היהודי הכי גרוע אצלכם? אומר לו, אני. הוא נתן לו שלום. הפירוש הפשוט הוא, לכאורה, שלא צריך להיות לך עסק עם יהודי אחר. צריך להיות לך עסק עם עצמך. אבל בכל זאת איך אפשר להבין שרבי דוד מלדוב הוא היהודי הכי גרוע בלדוב? כי חלוט הכל רבי דוד מלדוב. אפשר להבין את זה אם אנחנו נביא, אם אנחנו נדע שהרבי מלדוב חשב את עצמו לגרוע שבכל העולם כולו, לא רק בלדוב. לא רק בליזנסק. הרבי רבי מלך היה אומר שהגיהנום הרגיל הוא טוב לפושעי ישראל רגילים. עבור מלך יצטרכו לברוא גיהנום נפרד. הגיהנום הרגיל הוא גן עדן בשבילו. שאלו אותו, אם הרבי חושב כך, וכנראה שהרבי חושב כך, אז איך הרבי משחק רבי? יושב על כיסא של אדמו"רים, מקבל קהל, נותן ברכות, והברכות שלו מועילות ועוזרות. אתם לא מבינים מה הולך פה, הוא אמר. יושב יהודי בכפר שלו, ואשתו חולה, והפרה הפסיקה לתת חלב. חושב היהודי הזה רגע אחד. הרי אני בסדר. אני מתפלל, אני לומד. אוכל כשר, שומר שבת, למה זה קורה לי? ואז הוא נזכר שיש יהודים בליזנסק, שהוא הרשע הכי גדול בעולם, הוא מכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לקו חובה, לכן גם אשתי חולה, לכן הפרה נותנת חלב, הוא מחליט שהוא נסע לליזנסק, נותן לרבי על הראש. טוב, לוקח את העגלה, נוסע לליזנסק, בא לליזנסק, ורואה שהיהודי הזה משחק רבי.
אז הוא מחליט להצטרף למשחק. אם הוא משחק רבי, גם אני אשחק אותה כאילו הוא רבי. אז הוא כותב פתקה, נותן פדיון נפש, אני מסתכל בפתקה, רואה שהוא מבקש רפואה עבור אשתו, שהפרה תיתן חלב, מה ישיב אל אשתו? מה ישיב אל הפרה שלו? אני מבין מה הוא רוצה. רבי, אשתי חולה בגללך? הפרה שלי לא נותן חלב בגללך? אבל אלו והוא משחק אותה כאילו אני רבי, אני גם עונה לו כמו רבי. נותן לו יד, מברך אותו שאשתו תהיה בריאה, והפרה תיתן חלב. הוא הולך מרוצה. אחרי שהוא הולך, אז אני מבין מה הוא רצה ממני, שאני אעשה תשובה. אני יושב, אני עושה תשובה, ובגלל זה אשתו מבריאה. בגלל זה הפרה מתחילה לתת חלב. כולם אומרים מויפה של הרבי. איזה מויפה של הרבי? הרבי עשה תשובה. איך הרבי רבי מלך מליזנקס יכול לחשוב שהוא היהודי הכי גרוע בעולם? המגיד מקושניץ, אחרי שהרבי רבי אלימלך נפטר, אמר, בואו נצפה לכם מה שהיה למעלה. הרבי רבי אלימלך הגיע למרום, שאלו אותו, התפללת? לא, זו לא נקרא תפילה. למדת? לא, זו לא נקרא לימוד. טוב, אז החליטו שצריך לתת לו גיהנום. למעשה הוליך אותו לגן עדן. יושב הרבי מליזנקס בגן עדן, איזה בעל חסד הקדוש ברוך הוא. אם זה הגיהנום, מי יודע מה זה גן עדן? איך הוא יכול לחשוב באמת שהוא לא למד, לא התפלל? צריכים להבין שבתורה יש אין ספור של רבדים. וכל יהודי ויהודי מחויב כפי הרובד שמגיע אליו. רבי רוחם ממיר היה מצביע על הפסוק, וכי תזבחו זבח שלמים להשם, לרצונכם תזבחו. כותב הרמב"ן שני פירושים. מה זה לרצונכם תזבחו? לרצונכם תזבחו, תזבחו את הצבח שלמים כדי שתהיו מרוצים לפני הקדוש ברוך הוא. לרצונכם, כדי שהקדוש ברוך הוא ירצה בכם. אל תחשבו שזה יכפר לכם על העוונות, אל תחשבו שזה יקרום לכם לשפע. אל תחשבו לא לעולם הזה ולא לעולם הבא. תחשבו אך ורק להיות לרצון לפני הקדוש ברוך הוא. זו הדרגה הגבוהה ביותר שאדם יכול להגיע אליה. ורבותינו דרשו, אומר הרמב"ן, מכאן שהמתעסק חשוב בקודשים. לרצונכם תזבחו שכשתעשו משהו בקודשים, תדעו מה שאתם עושים. אם כהן הולך לשחוט את הקורבן, ונפלה לו סכין מהיד ושחטה, הקורבן פסול. כי הוא מתעסק בשחיטה, הוא לא שחט לדעתו, הוא לא שחט מרצונו. לרצונכם תזבחו, תזבחו את זה מרצונכם. תדעו מה שאתם עושים. אומר רבי רוחם ממיר, באותו פסוק עצמו יש לנו שתי משמעויות. אחת מהן גבוהה שאין גבוהה ממנה. אל תחשוב לא על העולם הזה ולא על העולם הבא. תחשוב אך ורק להיות לרצון לפני הקדוש ברוך הוא. הפירוש השני, נמוך שאין נמוך ממנו. תחשוב על מה שאתה רוצה, לפחות תדע מה שאתה עושה. ושני הדברים האלו הם פשוטו של מקרא. תלוי למי. מיהודי פשוט דורשים שתדע מה שאתה עושה, יהודי גבוה יותר דורשים שתרצה אך ורק להיות לרצון לפני הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת, במסכת מנחות על צדיק ט', על הפסוק לא ימו ספר התורה הזה מפיך. והגית בו יומם ולילה. מה זה נקרא והגית בו יומם ולילה? רבי שמעון בר יוחאי אומר,
אפילו קרא קריאת שמע שחרית וערבית, כי אין לו ימוש. אדם קורא פרשייה בתורה בבוקר, פרשייה מן התורה בערב, ובכלל הוא חושב לצאת בזה ידי חובת קריאת שמע, אבל לקרוא את הכל, קראת משהו מהתורה, קיימת לא ימוש יומם ולילה. קראת בבוקר, קראת בערב. לעומת זאת אומרת הגמרא, שבן אחותו של רבי ישמעאל שאל אותו, כגון אני שלמדתי כל התורה כולה, מה אני ללמוד תורה עם חוכמה יוונית? אני כבר יודע, אין לי מה להוסיף בלימוד התורה. יודע הכל. האם מותר לי להקדיש קצת זמן כדי להרחיב אופקים, כמו שאומרים, חוכמה יוונית? אמרנו בבקשה. צוב חור לך שעה שאינה לא מן היום ולא מן הלילה, ולמד בחוכמה היוונית. כי כתוב, והגית בו יומם ולילה, היום והלילה מוקדשים לתורה. שום דבר מלבד התורה אסור להיכנס בהם, אלא אם כן אתה מורח אותו לחיים. אבל מה שכל שעה פנויה מוקדשת ללימוד תורה. איך יכול להיות שאותו פסוק עצמו אומר לאדם אחד שאם קראת קריאת שמע שחרית וערבית יצאת ידי חובה. ומצד שני הוא אומר שאסור לך, אין לך שעה אחת פנויה ביום. כל היממה כולה מוקדשת ללימוד תורה. אני רוצה לציין שאותו רבי שמעון בר יוחאי, שאומר במסכת מנחות, הצדיק זה, שכיוון שקרא אדם קריאת שמע שחרית וערבית יצא ידי לימוד תורה. אותו רבי שמעון בר יוחאי אומר במסכת ברכות דף ל"ד עמוד ב', אפשר, אדם חורה בשעת חרישה, זורע בשעת זריעה, קוצר בשעת קצירה, זורע בשעת הרוח, תורה מתאה עליה. צריכים ללמוד תורה כל הזמן כולו, אסור לבזבז את הזמן במרכאות, אפילו לא לחרוש ולזרוע. והתשובה היא שהתורה ניתנה ברבדים רבדים. כשהתורה מדברת על יהודי פשוט, היא אומרת לו לפחות תקרא קריאת שמע שחרית וערבית. כשהתורה מדברת ליהודי מרומם יותר, היא אומרת לו תקדיש כל שעה פנויה לתורה. אתן דוגמה נוספת. רבינו יונה כותב בשערי תשובה שיש מצוות לא תעשה מן התורה, איסור מדאורייתא. כותב כך, מן האזהרות התלויות בלב יש מצוות שהתורה ציוותה במעשה, יש מצוות שהתורה ציוותה בדיבור, יש מצוות שהתורה ציוותה בלב. מן האזהרות התלויות בלב, ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. אזהרה תלויה בלב. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כל מקום שנאמר ישמר פן ועל, זה לא תעשה. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, מצוות לא תעשה כפולה. לשכוח את הקדוש ברוך הוא. הוזהרנו בזה, לזכור את השם יתברך בכל עת. יש סיפור ידוע, השר שלום מבעלז, הרי בראשון מבעלז, היה תלמיד של רבי שלמה מלוצק, תלמיד מובהק של המגיד ממזריץ', הוא כתב את ספר התורות של המגיד ממזריץ', מגיד דבריו ליעקב, הוא היה למעשה מסר את כל חוכמתו לרבי מבעלז, היה אצלו תלמיד מובהק וחביב מאוד. האדמו"ר המרכזי באותם ימים היה חוזה מלובלין. והרבי מבעלז שוקק להכיר אותו. אבל איך הוא יכול להגיד לרבי שלו, שלומד איתו באופן פרטי, ומעביר לו את כל תורת המגיד ממזריץ', איך הוא יכול לומר לו אני רוצה להכיר מישהו אחר?
אז הוא חושב שיקפוץ ללובלין ליומיים ויחזור, עד שהרבי ישאל יבין שהוא לא נמצא, אולי הוא חולה, אולי לא מרגיש טוב, הוא כבר יהיה חזרה. עשה את זה. קפץ ללובלין, בא לחצרו של החוזה מלובלין, והדלת סגורה. המונים מתגודדים, מחכים להיכנס, גם הדלת תיפתח, מי יודע מתי יגיע התור שלו, והדלת סגורה. למה הדלת סגורה? לא יודעים, הרבי סגר את הדלת. מי יודע? אחד יודע, אבל הוא לא מספר. היהודי הקדוש ממשיסחה, הגדול התלמידים, ניגש אל הרבי מבלץ, למה דלת סגורה? כנראה הוא ראה לפניו תמיד חכם, אמר לו, תשמע, הרבי לא משחק רבי. הוא רבי בגלל שהוא צדיק, שהוא רוח הקודש, הוא נותן ברכות, הוא נותן עיצות, נותן הדרכות, אבל ברגע שהוא חוטא, אז הוא לא צדיק, אז הוא לא יכול לתת ברכות, הוא לא יכול לתת הדרכות. הרבי עבר עבירה, והוא סגר את הדלת. עד מתי? כעת הוא עושה תשובה, עד שהוא ידע שהתשובה שלו מתקבלת, ואז הוא יפתח שוב את הדלת. מעניין. איזה עבירה עבר הרבי? הוא אמר לו, הרבי עבר עליו מפורש מן התורה, ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. הוא שכח לרגע את הקדוש ברוך. שכח את הקדוש ברוך, הוא סגר את הדלת. ביקש עשה שלום מבעז, תכניס אותי אל הרבי, הייתי רוצה להגיד לו משהו. אמרו, תשמע, אברך, אתה משחק באש. בכל זאת. אני אכניס אותך, אל תגיד שאני אכנס אליך. פתח את הדלת, דחף אותו פנימה, סגר את הדלת אחריו, השר שלום מבל, מוזדת אותו לפני החוזה מלובלין. מה אתה רוצה? אני רוצה להזכיר לרבי משנה. תזכיר. המשנה אומרת, מסכת תרומות, פרק ז', לגבי שכחה, יש איסור מהתורה, אם תקצור עומר בשדה ושכחת את העומר אחד, לא תשוב לקחתו, להגר להתם ולאמנה יהיה מצוות שכחה. אומרת המשנה, שזית שיש לו שם, אם יש זית מובחר, ושכחו, זה לא שכחה. למה? כיוון שיודעים שהוא עתיד להיזכר בזה. רואים מקפות של כל מה שעתידים להיזכר למפריע, זה לא נקרא שכחה. אם אני הייתי שוכח את השם, אז הייתי אומר, שכחה, עברת על איסור שכחה. אם הרבי שכח את השם, זה לא שכחה, כי הרבי ודאי ייזכר בתוך דקה. הרבי היה מרוצה, פתח את הדלת, קיבל קהל, והוא עשה את שלו, יכול היה לחזור לבלז, האם זה, כך מה שאומר רבנו יונה, מצווה שניתנה לכלל ישראל, איסור לשכוח את הקדוש ברוך הוא לדקה, מצווה לזכור אותו בכל עת. למי המצווה הזאת נאמרה? אז מה איתנו? אנחנו עוברים עבירה כל רגע שאנחנו שוכחים את הקדוש ברוך הוא? לאו מדאורייתא? איך אנחנו יכולים לראות את זה חיצינו זכאים? אז יש במצווה הזאת הבנה נוספת. ידוע שרבי משה מקוצי היה דרשן בקהילות ספרד, והייתה לו סייעתא דשמיא עצומה, כך הוא כותב בהקדמה של הספר שלו. כל מקום שהיה מגיע אליו, היו שם רעידות אדמה קודם, היו שם חולמות זוועה קודם, היו שם, בקיצור, העירו את הלבבות לקראתו. הלבבות היו פתוחים לתוכחה שלו, היה מאתר מה שיש להוכיח אותם, היה מוכיח אותם.
וביקשו ממנו בכל מקום להישאר איתם, להמשיך להדריך אותם. הוא לא יכול, הקיאות נוספות מרקות לו. אבל לפחות שיכתוב להם בספר מה צריך לעשות, מה צריך להימנע. הוא לא כתב להם בגלל שהוא לא ראה את עצמו ראוי לחבר ספר. עד שהוא קיבל מראה מן השמיים, קום עשה ספר תורה בין שני חלקים. כותב, והשם אלוקים עידי, שאיני מחשב בעניין המראות. קיבל, ראה מראה, מראה נבואי, הוא הביא מה שרוצה ממנו, שיעשה ספר מצוות, חלק אחד מצוות עשר, חלק שני מצוות לא תעשר. זה לכאורה לא עבודה גדולה, בגלל שהרמב״ם כבר סלה לו את הדרך, הרמב״ם כתב את ספר המצוות שלו, חילק אותה מצוות עשה, מצוות לא תעשה. אבל למעשה משהו קרה לספר הלכות. ספר המצוות של הרמב״ם הוא לא ספר הלכות. כל מצווה שיש להרחיב ביותר, הוא הרחיב ביותר, שלא נוהג את הדבר הזה, הוא קיצר אותה. סיים לכתוב את הספר. ספר מצוות גדול. ספר שנמצא בידינו. סיים לכתוב את הספר, חיכה שיבואו לתת לו מן השמיים יישר כוח. ראה מראה נוסף. הנה שכחת את העיקר. מה זה העיקר? ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. קם בבוקר, התבונן, ראה באמת שזה מצאת לא תעשה. כל מקום שכתוב ישמר פן ועד. זה לא תעשה. הוא מסדק שגם הרמב״ם לא כלל אותו. אז הוא עשה מקום אחרי הכל, הספר כבר היה מוכן. כלל את גזל ועושק במצווה אחת, היה לו מקום מיותר, כתב את המצווה הזאת, ומצאת לו תעשה סמך דלת למניין הסמג. איך הוא כתב אותה? מצאת לו תעשה, ישמר לך בית ישכח את השם אלוקיך, והוא שציוונו שלא להתגאות. זה כבר קל יותר. לשכוח את השם, אנחנו לפעמים שוכחים, אבל להתגאות אנחנו אף פעם לא מתגאים. למה הוא מצא במצווה הזאת, איך הוא מצא במצווה הזאת, את הציווי שלא להתגאות? הוא מוצא את הפסוק עצמו. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. ישמר לך פתשכח את השם אלוקיך. בין בתים טובים תראה וישבת, וצורך ובקר ביון, ורם לבבך ושחרת את השם אלוקיך. מי שמתגאה בהכרח שוכח את השם, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיים. יופי. זה יש שם מצווה שלא להתגאות. טוב. אז אנחנו ברוך השם יודעים איך מקיימים את המצווה הזאת. אם לזכור את השם בכל רגע ורגע, או לפחות שלא להתגאות. שמעתי שיש יהודים שכן מתגאים. האם הם עוברים על האיסור הזה? לא בהכרח. יש הפסוק עוד משמעות. רבנו בחיי, בספרות כד הקמח, ערך ברכה, מביא את המצווה של ברכת המזון. וקודם שצריך להתקבל מברכת המזון להכיר טובה לקדוש ברוך הוא. לא רק לברך, אלא לדעת גם מה מברכים. להכיר טובה לקדוש ברוך הוא. ובכך שבאחרי ברכת המזון מקיימים את המצווה, ישמר לך פתי ישכח את השם אלוקיך. פשוט פשוטו של מקרא. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, ישמר לך פתי ישכח את השם אלוקיך. אם לא תברך, אם אלא תשכח. אז אפילו יהודים שפחותים מהדרגה שלנו, שחלילה מתגאים, יכולים לקיים את המצווה, ישמר לך בן שכח את אלוקיך, בברכת המזון. אז אם כך, יש לנו מצווה אחת, ויש בה כמה וכמה רבדים, וכל יהודי ויהודי מקיים אותה לפי הרובד שלו. ייתכן שיהודי יברך ברכת המזון ולא יזכור את השם? לא, זה לא ייתכן. מי שיברך ברכת המזון,
ודאי מקיים את המצוות של ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. היסוד של הדברים האלו כתוב כבר בתוספות. תוספות מעניין. ידוע שקריאת שמה מתייחדת בדין מיוחד. השולחן ערוך פוסק שמצוות צריכות כוונה. אבל מצוות צריכות כוונה זו כוונה כללית, לדעת שאני מקיים כאן מצווה. נוטל ידיים, לדעת שאני נוטל ידיים, מקיים מצוות עשה מצווה מדרבנן, שנטלת ידיים, דבריך המוציא לך מן הארץ, לדעת שאני מקיים מצוות מדרבנן, שהמוציא לך מן הארץ. מצוות צריכות כוונה, בעיקר מצוות מדרבנן. בעיקר מצוות שבדיבור, ידוע. מצוות קריאת שמה, מתייחדת בכך שהפסוק הראשון של קריאת שמה צריך גם כוונה בפירוש המילים. אם אדם קרא קריאת שמה לטייס האוטומטי, אם הוא לא ידע מה שהוא אומר, אם לא התכוון להשם אלוקינו, השם אחד, הוא לא יצא ידי חובת קריאת שמה. בחור בא להתקבל לישיבת פונוביץ', עבר את המבחן של ראשי הישיבה, נכנס אל המשגיח לשיחה. המשגיח שואל אותו, תגיד לי, אתה מתפלל כל יום? בטח שאני מתפלל. אתה קורא קריאת שמע כל יום? בוודאי שאני קורא קריאת שמע. אז אני מודיע לך שאתה לא קורא קריאת שמע. לא ייתכן, אני קורא קריאת שמע. תשמע. אני מודיע לך שני דברים. דבר אחד, שהתקבלת לישיבה. דבר שני, שאתה לא קורא קריאת שמע. תחשוב על זה ותראה שאני צודק. מה פירוש לא קורא קריאת שמע? אתה לא מודע למה שכתוב בהשם אלוקינו, השם אחד. החפץ חיים כותב בשם רבי ישראל סלנטר, שידועים לברי הגמרא שכשאומרים השם אחד, צריכים להתקבל על כך שהוא יחיד בכל שבעת הרקים ובארץ, זה החץ, ובדלת זה ארבע רוחות השמיים, יש הרבה שמתקבלים לכל זה, ועל עצמם הם לא ממליכים אותו. רק צריך להתכוון במה שאומרים, השם אלוקינו, השם אחד. אומרת המשנה במסרת ברכות שחתן פטור מקריאת שמע. הוא לא יכול להתרכז, הוא טרוד, הוא מולבל, חתן פטור מקריאת שמע. כותבים התוספות שבזמננו, שבין כך לא מכוונים, אז גם חתן חייב בקריאת שמע. אני לא מבין את התוספות. אם לא מכוונים, כולם לא יצאו. כולם לא מכוונים, לא כותב לא מכוונים, לא מכוונים כראוי. הפירוש הוא כזה. יש כוונה לדעת שהשם אלוקינו והשם אחד. זה כוונה פשוטה. אפילו חתן יכול לחבר את זה. השם אלוקינו והשם אחד. יש כוונה של להמליך על עצמו את הקדוש ברוך הוא ולקבל עול מלכות שמיים במלואה. וזה צריכים להיות פנויים מכל דבר שבעולם. להתרכז, לקבל עול מלכות שמיים על עצמו, זה חתן פטור. אומרים התוספות שהיום, שברגח לא כל כך מכוונים, מכוונים את פירוש המילים, אבל לא מגיעים לקבלת עול מלכות שמיים, אז גם חתן חייב. רואים מכאן, אז אם כך, למה משנה פתרה את החתן? שיכוון את הפירוש הפשוט. רואים מכאן שמי שיכול לכוון לקבל עול מלכות שמיים לא יצא ידי חובה אם הוא מכוון על את הפירוש הפשוט. ממנו דורשים לקבל עול מלכות שמיים וממנו לא מקבלים אם הוא כיוון רק את פירוש המילים. רק אנחנו שבגלל לא מקבלים עול מלכות שמיים מכוונים רק פירוש המילים. גם חתן חייב בקריאת שמע. אומרת הגמרא במסכת בבא קמא בבא מציע שיחה דף פ"ג, אומרת הגמרא
רבא בבא חנה שכר שני פועלים שיביאו לו חבית יין ממקום למקום. הם פשעו ושברו את החבית. תבע מהם לשלם, גרמו לו נזק. לא היה להם כסף. לקח מהם את הגלימות שלהם. הכין להם את הגלימות, תביאו את הכסף, תקבלו את הגלימות. תבעו אותו חוצנים אלה לדין תורה. אמר לו רב, תחזיר להם את הגלימות שלהם. הם לא יכולים ללכת לבית כנסת, לבוא לבית כנסת בלי גלימות, איך הם התפללו, תחזיר להם את הגלימות. שאל אותו דין האחי, זה הדין? אמר לו אם, זה הדין. כתוב בספר משלי, למען תלך בדרך טובים. צריך לעשות לפנים משורת הדין. הם עדיין לא רגועים. קיבלו את הגלימות שלהם, אבל הם, איך הם יבואו הביתה בלי כסף? הם עבדו כל היום, נכון שהם שברו את החבית, אבל הילדים מבקשים אוכל. אומר לו רב, תן להם את הכסף שלהם. הם שברו לו את החבית ולא שילמו, והוא יקבלו את המשכורת. אני מבין צדקה. שאל אותו, דין האחי? זה הדין? באנו לדין תורה. אמר לו, כן. תכתיב למען תלך בדרך טובים, ואורחות צדיקים תשמור. אתה צריך לשמור אורחות של חסד. שואל רב ברון קוטלר, הרי הוא שאל אם הדין הוא כך, והוא אמר לו שזה לפנים משורת הדין. רואים שיש כאלו שלפנים משורת הדין זה הדין אצלם. עבורך הדין נותן להחזיר להם את הגלימות ולשלם להם את הכסף שלהם. הסבא מקלם היה מצביע למשנה מסכת שבת נ"ד, פרתו של רבי אליעזר בן רבי אלעזר בן עזריה הייתה יצאת עם רצועה בן קרנע שלא ברצון חכמים. שואלת הגמרא שם, מה זה פרתו של רבי אלעזר בן עזריה? הייתה לו רק פרה אחת, הוא היה נותן מעשר מהפרות שלו, מעשר בהימה לפי התוספות, מעשר כספים לפי השפת אמת, היה נותן מעשר 15,000 כבשים בשנה, מעשר מהעגלים החדשים שנולדו, מהכבשים החדשים שנולדו. אומרת הגמרא, תנא לא שלא הייתה, באמת היו לו אין ספור כבשים, הכבשים, הפרות שלו לא היו הולכות עם הרצועה של בן קרנעל. ששכנתו הייתה, מתוך שלא מיכה בה נקראת על שמו. אני רוצה להסביר את המחלוקת בין רבי אליעזר בן עזריה לחכמים. יש לו מצוות שביתת בהמתו. צריכים לראות שהבעל חיים שברשותנו ינוע. האם מותר לכלב לצאת עם זמם? האם זה מסע בשבילו, או זה בגד בשבילו? אז ההלכה היא שכל דבר שהוא משום שמירה, זה לא מסע. אם הכלב צריך זמם, מותר לצאת עם הזמם הזה. אם הפרה צריכה את הרצועה של בן קרנע לשמור עליה שלא תאבד, מותר לצאת ברצועה של בן קרנע. כל השאלה, האם פרה היא בעל חיים שמור או לא. הגמרא אומרת שסתם שפרים בחזקת שימור קיימת. אז אם כך, אז פרה לא יצאת ברצועה של בן קרנע, כי היא לא בעל חיים בסיכון. רבי אלעזר בן עזריה אומר שזה כן בעל חיים בסיכון, ומותר לצאת ברצועה של בן קרנע. זו מחלוקת בין רבי אלעזר בן עזריה לחכמים, מסכת עדויות, הוא סובר ש... זו לא שמירה יתרה, חכמים סוברים שזו שמירה יתרה. פרתו של שכנתו הייתה יוצאת ברצועה של בן קרנע, ולא מיכה ברבי אלעזר בן עזריה. כתוב בתלמוד הירושלמי שהושחרו שיניו מפני תעניותיו.
שנודע לו שהשכינה שלו יוצאת והוא לא מחבר, הוא יתענה עד כדי כך שהשיניים שלו יהיו שחורות לפני התענית שלו. שעשר מכם אני לא מבין. הוא הרי סובר שמותר. רק שכנתו הייתה צריכה לפסוק כמו חכמים שעשו. אז אם הוא רואה ששכנתו עושה מה שמותר לפי דעתו, הוא צריך למחות בה. אני לא יודע אם אנחנו היינו ננשים על זה. ואם אנחנו היינו צריכים לצום עד שישחרו שאין לנו בני תניותינו. ורבי אלעזר בן עזריה, יש דין אחר. הברייתא מספרת מסכת מנחות, שרבי טרפון שאל שאלה. שאלה במאה עומר חלוק משתי הלחם. רבי יהודה בר נחמיה ענה לו תשובה. שתק רבי טרפון. הראשונים מחכים שם, רבי טרפון הודע לו, לא הודע לו, מקום כך רבי טרפון שתק. צהבו פניו של יהודה בן נחמיה. הרב שאל, אני ידעתי לענות, הרב שותק, ניצחתי. אמר לו רבי עקיבא, יהודה, צהבו פניך שישבת את הזקן, תמהנים תאריך ימים. מספר רבי יהודה בר אלי, אותו הפרק פרוס הפסח היה, שאליתי לעצרת, שאלתי יהודה חברינו איכן, אמרו לי נפטר והלך. כבר לא חי. אני שואל אם בישיבה רגילה, הרב היה שואל שאלה, תמיד היה עונה לו, תמיד היה נפח לגיבור היום, אם חלילה תלמיד חייך, אז הוא כבר לא יאריך ימים? זה עונש שמגיע לרבי יהודה בן נחמיה. הגמרא מספרת, ששני תלמידים יצאו לפני בר כפרה, מראה מסרת ברכות דף המתת, הביאו לפניהם פרגיות וכרוב. הברכה על פרגיות היא שהכון יביא דברו, הברכה על כרוב, כרוב מבושל, היא בורא פרי האדמה. מה צריך לברך קודם? בורא פרי האדמה. אם לא שנגיד שחביב עדיף. נתן בר כפר הרשות לאחד מהם לברך, קם וברך על הפרגיות. לגלג עליו השני. נאמרתי, למה על הפרגיות? עשה ברך בורא פרי האדמה. אמר בר כפר, לא על המברך אני מקפיד. אני מקפיד על המלגלג. אם אצל חברך הפרגיות חשובות, לכן זה חביב, לכן הוא ברך על זה קודם, למה לגלגת? ואז הוא אמר, לא על המלגלג אני מקפיד, על הברך אני מקפיד. ככל הכל יש פה שאלה. אם חוכמה אין כאן, זקנה אין כאן, אני צריך לשאול אותי על מה לברך קודם. טענה ושניהם לא הוציאו שנתם. שניהם נפטרו באותה שנה. על מה? רואים שיש הקפדות ששייכות לגבהים. לא יודע אם עלינו היו מקפידים על כך. זה למעשה מה שאומר הספורנו בחטא העגל. על עם ישראל הייתה תביעה במעשה העגל. אמנם הערב רב עשה את העגל, עם ישראל ראה, עם ישראל לא מחה, הייתה תביעה על עם ישראל. כשהוא רצה לשמיד את כל העם כולו,
משה רבנו ביקש חכמים, קדוש ברוך הוא נעתר. אמר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, הורד ידך מעליך וידע מה אעשה לך. אני מבקש מכם, אומר הקדוש ברוך הוא, תורידו את ההשגות האלו שקיבלתם בהר סיני. ירדו הרי 60 ריבו מלאכי השרת, קשרו לכל אחד שני קטרים, אחד נגד נעשה, אחד נגד נשמע, תורידו את ההשגות האלו, ואז אני אחליט מה העונש שמגיע לכם. מה זה הורד ידך מעליך? אומר הסבורנו. אמר הקדוש ברוך הוא, בדרגה שאתם נמצאים, אתם חייבים איתם. תרדו דרגה, תורידו את ההשגות שלכם, תהיו פשוטים יותר, ובתור פשוטים יותר לא מגיע לכם עונש מוות. כל אחד ואחד, התביעות כנגדו, הן לפי ההשגות שיש לו. מסופר בעל לשון הזהב, ספר על סדר מועד, היה רב בליזנסק. בזמן הנועם מלמלך. בראש השנה הלכו לתשליך. כל העירה הולכת לתשליך, אומרת את התשליך, ואחרי התשליך נוהגים שמנערים את הכיסים של הבגדים, כביכול משיכים את העבירות לנהר. פתאום הרב מלזס קורא את הרב של העיר, של העירה, מחפש משהו למטה, שואל אותו, מה נאבד לכם? אומר, לא נאבד לכלום. אני מחפש להרים את העבירות של הרב. עבורי הם מצוות. למה הוא התכוון? הבן של המאגי מקושניץ כותב בספר שלו שפעם הוא היה אצל הרבי רבי מלך מליזנסק ומצא אותו אומר שהוא הגרוע מכל עולם כולו. אין בכל עולם כולו גרוע יותר ממנו. שאל אותו, למה הוא מתכוון? אם אני עובר עבירות, אני יהודי גרוע. איזה עבירות עבר הרבה? אתן לך דוגמה, הוא אומר. היום דיברתי בתפילה. אדם שמדבר בתפילה, יש יותר גרוע ממנו. הוא רוצה להרגיע את הרבה. איפה הרבה בדיוק דיבר? הוא דיבר בהודו. למה הרבי דיבר? כי התפרצה אישה אחת לבית המדרש, אמרה שהבת שלה עומדת להדדת כבר 3 ימים, והעובר לא יוצא, והיולדת הגיעה לאפיזת כוחות, המיילדת אומרת שאם הוא לא ייוולד בשעה הקרובה, שניהם בסכנת מוות. אז יצאתי את התפילה, ושאלתי אותה מה השם שלה ומה השם שלה, של הבת שלה, ושנתפלל עליהם. אז דיברתי בתפילה. אבל זה היה לצר בכוח נפש. אמנם, אבל בכל זאת דיברתי בתפילה. אבל זה היה בהודו, זה היה עוד לפני ברוך שאמר. כן, הוא אומר, אבל לפי נוסחה שלנו זה היה אחרי ברוך שאמר. על עבירות כאילו הוא עושה תשובה. לנו אם היו כאילו עבירות, זה היה הגלל שלנו. הוא התפלל על מקשה ללד וילדה. והוא ראה את הנקודה של העבירה שבסיפור הזה. מה יש לנו כאן? יש לנו כאן שלמעשה ברור שהברייתא צודקת. אבל לכן כל אדם צריך לראות את עצמו כאילו חציו חיה וחציו זכאי, כי כל אדם בבחינה שלו הוא חציו זכאי וחציו חיה. הרבי אלימלך עם כל המצוות שלו, אם יש לו איזושהי נקודה זהירה של חטא, היא שקולה כנגד כל המצוות שהוא עשה. כמו של יעקב בריאה, שאל אותו, איך אנחנו יכולים להבין את זה? אתה כך רואה את עצמך. הוא אמר לו כך. אדם הולך ברחוב ונתקל בתמרור. עמוד של ברזל. מה קורה לו? מקבל חבטה. כמה שוקל התמרור של הברזל? 200 קילו. 200 קילו ברזל קיבל חבטה. אבל אם הוא יבוא נגדו חייל עם כידון שלוף,
הכידון ייכנס לו בלב, הוא ימות במקום. כמה שוקל הכידון? 200 גרם. למה הוא ימות? כי הכידון חדר לו ללב. אדם פשוט שובר עבירה, זה, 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 זה אדם שנתקל אם אני אבוא חלילה עבירה, אפילו בהירום קטן, זה עבירה שחודרת לתוך הלב. אך, התביעה לבר יותר גדולה. למעשה זה גמרא מפורשת על פסוק מפורש. הכתוב אומר, בישעיהו נ"ח, פסוק א', הגד לעמי פשעם ולבית יעקב חטאתם. תורשת הגמרא. הגד לעמי פשעם מן התלמידי חכמים, הם עמו של הקדוש ברוך הוא, ששגגות נותנות להם כזדונות. אצלם מתייחסים הרבה יותר בחומרה על כל מידע קטנה. ולבית יעקב חטאתם אל עמי הארץ, שזדונות נחשבים להם כשגגות. חטאתם. לכן כל יהודי ויהודי צריך לדעת שהוא נמצא כשכבות המדיים מיוינות, וכל אחד ואחד צריך לחשוב על עצמו, כאילו חציו חיה וחציו זכאי, ולחשוב שאם הוא עושה מצווה אחת אשריו שמחיר את עצמו ואת כל עולם כולו לקו זכות, אם הוא עובר עבירה אחת, אוי לו שמחיר את עצמו ואת כל עולם כולו לקו חובה, איזו שנה טובה ומהירה מצפה לנו. כשנבוא עם ירצה השם ליום הדין, כשאנחנו מכירים גם את עצמנו ואת כל עולם כולו לקו זכות. תודה.